שבוע טוב, אנחנו תכף מתחילים. בואו נעלה את האורחת הראשונה שלי, אחותי משכבר הימים. צעירה. מה אתם אומרים? תודה על המחמאות. תודה. מה אתם אומרים לי עכשיו הביתה? אני מבינה שאתם לא מזהים אותי בלי סיגריה. תכתבו לי פה למטה, מי עף היום הביתה לדעתכם? אז עד שהגברת תעלה, גברת בלבלת, איכן שבוע טוב. שבוע טוב לגברת והפן החלק. מה העניינים? מה העניינים? מה קורה? מה העניינים? כפר עליי. מי את אומרת שאף היום? עדן, לא? אני לא יודעת, כאילו אני שואלת אותך, מי לדעתך? עדן, עדן, עדן. עדן? רגע, שנייה, קרה. כן. מה את מסדרת? מה? לא, נו באמת. רק מזה יכול לקרות. פעם אחת, שלוש. מה עשתה לי פה, נו? הכי מצחיק, שאת אומרת שלוש ומראה פעמיים. כן. בקיצור, את שומעת? למה לא רואים טוב? את מי את מעלה היום? שמה? את מי את מעלה היום? יש לנו שתי אורחים, שלושה אורחים אפילו. אה, שלושה? התקדמנו, מי? אנחנו נתחיל עם הגברת שיר, מה העניינים? מה נשמע? טוב, מה קורה? אני בסדר גמור, ברוך השם, שבוע טוב. התאקלמת בחוץ? מה זה? התאקלמת כבר בחוץ? עוד לא, עדיין לא. יש אחלה, מיכה, לא לקנה כפר, אתה יכול להצטרף, נשמה, לא לקנה. האם אתה נהנית חבל על הזמן, דיברנו. לא, הסיפור עם מיכה זה כל פעם אני שואלת אותו, יש לך זמן היום ללייב? לא יודע. ואז שאנחנו מתחילות לייב, יא, למה אני לא שם? מיכה, אני אגיד לך משהו, יש לו קטע כזה, בגלל שהוא רואה אותנו, לפני הוא לא רוצה, אבל פתאום הוא רואה פתאום מי עולה, עכשיו הוא רואה את שיר, אז זה כאילו מסקרן אותו, את מבינה? ברור. אז עכשיו תמתין. ברור. אבל אין לי... שיר צ'אח. בואי תספרי לנו איך היה לך, איך הייתה לך כל החוויה הזאת בבית. טוב, אז החוויה היא ממש מטורפת, כאילו לא ציפיתי לעבור את כל מה שעברתי שם, אבל בסופו של דבר זו חוויה, ואני חושבת שזו הזדמנות חד פעמית להיכנס לבית הזה, ואי אפשר באמת להסביר איך זה להיות שם, אי אפשר להסביר, פשוט חוויה. כן, ו... מה יודעת לך על סתיו? את יודעת, זה הדבר שכולם, כל מי שיוצא מהבית, כולם שואלים אותו, איך סתיו? טוב, סתיו זה כמו שרואים אותה בגדול. סתיו היא קודם כל אישה מאוד מאוד חזקה. אני אישית מאוד אוהבת אותה לעבור כל מה שעברנו. יש המון המון גם דברים שלא ראיתם. בגלל זה ששופטים אותי ושולחים לי איך את מצביעה לה ולמה את עושה את זה. יש דברים שלא ראיתם, ובסופו של דבר, הדינמיקות שם מאוד מאוד משתנות. ואתה יכול להגיד עם בן אדם, ואחרי 5 דקות הוא יתנצל, או אתה תתנצל, מתחבקים, מתנשקים. בסופו של דבר אנחנו חיים בבית עם המון המון אנשים. ואי אפשר להחרים בן אדם או להתעלם ממנו. זה משהו שהגיוני לעשות. וסתיו היא אוהבת לטרלל. היא אוהבת עניין, אוהבת אקשן,
ואני דווקא אהבתי את זה בה. כאילו לא שיימם איתה. אף פעם לא שיימם איתה. ראו שלא משעמם איתה. לא משעמם כאן רגע. ומי את אומרת הזוכה? או הזוכה? סליחה, פשוט מתקשיבה. אני רוצה להאמין לטנקי. אבל אני חושבת שזה יהיה או טנקי או סתיו. מי את היית רוצה שיזכה? את האמת? טנקי. ותגידי, ובבית מה חושבים מי יזכה? כאילו, מי מאמרים בבית? מי, כאילו, מה הם אומרים מהדיירים? בבית יענקי. בבית גם הוא מיענקי? לא, זה מעתוק. לא, כי את יודעת... יש דיירים שאומרים מעתוק, אבל יענקי. את יודעת, כאילו, לפעמים בתוך הבית חושבים משהו אחר ובחוץ משהו אחר, אז עניין אותי לדעת מה חושבים בתוך הבית, הדיירים. יענקי. מי ששואל, קים זה זאת שלמעלה, אני קים. כן, מישהו שאל אם קים זאת זאת שבאמצע, אין פה אמצע, אנחנו שלושה, אחת למעלה, שתיים למטה. מה את חושבת בכלל על כל הדינמיקה שעכשיו בבית? אני לא, אני רואה את זה ואני צוחקת, כי אני יודעת שאמרתי לכם, כאילו אנחנו יכולים... וואי, להתקשר אליי. כאילו דיירים יריבו יריבו ואחרי חמש דקות כאילו ישימו, זה מה שקורה שם בפועל ואנשים מבינים את זה ולא רואים, אבל אני כשהייתי שם זה מה שהיה, וגם עכשיו אתם תראו אותם תחכות שם משלימים, כאילו זה כן כן, ככה זה באח הגדול, באח הגדול זה כל יום הדינמיקה משתנה. את השבוע בדיוק ראיתי את הדינמיקה שהתמודדת עם בחור אחד שם יאיר. כל הזמן היה שם סביבו כל מיני דברים, טק טיק, טוק טק, לא משנה. השבוע השלמתם, עשיתם סולחה. שלום. שלום, שלום, מה קורה? שומעים אותי טוב? בוודאי. מה קורה, דורין? מה קורה? וואי, תקשיבי, אני התלבתי מהחליפה רצח, אני רק מחכה לה. כן, איזה כיף, ככה זה שמישים את החליפה שלי, מחכים רק ללבוש אותה. מי שלא יודע, דורין מעצבת ליאיר את החליפה על הגמר, ולאורי כהן, ולמי עוד? לכל החתיכים, כפרה. אף אני המצאת. אז רגע, אז בואו תספרו לי עכשיו, איך עשיתם את הסולחה ביניכם? אנחנו הספקנו את המילים שלך. רגע, את רוצה שאני אספר, אבל רק אם את לא קופצת לי על המילים. אנחנו פשוט מסכימים שלא להסכים, כי זה לא ייגמר לעולם. הוא חושב א', אני חושבת ת', הוא ראה א', אני ראיתי ת'. בעיקרון היא התקשרה אליי, ואז עשינו סולחה סבבה בית כזה, והיא התחילה להתווכח. נכון. ואז אחרי זה היא עשתה, עשיתי שיחת וידאו איתה, ועם אימא שלה, והבנתי שאימא שלה ממש אוהבת אותי. אל תוציא יאיר, כי אימא שלי, אחרי שהיא שמעה כמה דברים, היא לא ארבעה. אז אל תוציא מילים. מה אותי עכשיו? לא, אל תוציא לה מילים מהפה. סבבה? הייתי ברעיון מסוים, שאמרו לי, נתנו לי משימה להתקשר ליאיר ולעשות סולחה. אז התקשרתי. להגיד לכם שתכננתי להיות איתו בקשר, אני לא יכולה לשקר, לא תכננתי להיות איתו בקשר, אני מאוד מכבדת אותו ואוהבת, ואני חושבת על רק דברים טובים, פשוט אנחנו לא אותו ראש ולא מסתדרים. בכלל לא. אנחנו להסכים עם דברים, וזה בסדר, זה בסדר, אבל עשינו סולחה בעקבות הריאלי, ולאחר מכן יותר מוכר התקשר לוידאו ודיברנו וכו' וכו'. אמא שלי הייתה יחידה עליו, אבל אני יחידה ביומן. מה שרואים כאן, לא רואים משם. אמא שלי ראתה א', והיא מסכימה איתה עם זה שיאיר הוא גבים ויש לו את האב, אבל היא לא ראתה את מה שאני ראיתי כשהייתי בבית. אוקיי. להגיע לך... מלאכמים מפה עד לתאילנד, ויש הרבה מלאכמים. את האמת שאני לא שומע אותך כזה טוב. רגע, אני אכנס לחדר,
בקיצור, אני ושיר לא מסתדרים, היא, כמו שהיא אמרה, רואה א', אני רואה ת', בעיניי כל מה שהיא אומרת, לצערי, בעיניי לא נכון. וזהו, אז שיר את זה ככה. מה לא נכון? אם מזה שהיה מצלמות, אתה יכול לתת מצלמות? עזבי, שיר, עזבי. באמת אני אומר לך, אמיתי לגמרי, מהסיטואציה שלי, בטח אתמול אחרי שדיברתי איתך ביום שישי, ומה שאמרת לי שלא קרה ולא היה, כששנינו היינו שם ביחד בנס, ושהיינו ביחד ביום שישי שניסיתי להרים אותך כשאת בכית במיטה מזה שלי הפסק עליך ולא רצית לבוא לקידוש ועזרתי לך וגם במוצא שבת מה שהיה אחרי זה ושאת אומרת שזה לא נכון אז עזבי, מבחינתי באמת בנושא הזה ביני ובינך אין מה יותר לדבר זה כאילו לא קשור אני אוהבת לך? עזבי, לא משנה כי גם אני אמרתי לך שהדלת שלי תמיד פתוחה ואת אמרת לי הדלת שלי סגורה בפניך אז עוד פעם זה מראה לי עד כמה שונים ולא דומים הדלת שלי תמיד פתוחה, לא משנה כמה נתווכח, וזהו, בוא נסכם את זה בזה, וזהו. אני אוהבת שאנשים לוקחים סיטואציות מיום א' ויום ד'. אז בי לא משנה, זה עבר, אז בי, אנחנו רואים דברים אחרת, זה לא משנה, זה באמת, השיח הזה על הנושא הזה, הוא עושה לי כאב ראש, כי אני באמת רואה אחרת לגמרי ממך, את רואה משהו אחר, אז בוא נסכם מזה שכאילו, בוא נמשיך את זה, כי זה לא כזה, מבחינתי לא נסתדר עם זה בחיים. בעיית המצלמות, זה אני מאושרת, אין לי מה לי. אין בעיה, סגור, בכיף, מה שאת רוצה, בכיף, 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 בוא נסכם בזה שלא נסתדר בנושא הזה. אני רוצה לתור את זה רגע, כדי נוכלים להמשיך ככה שעות. נכון. כן, ברור את זה. מי לדעתכם, מי לדעתך בגמר, יאיר? מי תיקח את הגמר? מי ייקח את הגמר, מי יגיע לגמר, ומי הזוכה שלך גם? מבחינתי, מי שנראה לי שיקח את הגמר זאת סתיו. מי שיגיע לגמר, אני חושב שזה סתיו, ינקי, סניר, אברהם, ואז או יובל מעתוק, או ספיר, או אפילו נגר, אני חושב שאפילו נגר יכול להגיע לגמר. לא, הוא לא יגיע לגמר. את חושבת שלא? הוא יגיע שבוע לפני הגמר, למרות שהוא חמוד, אני אוהבת אותו, אבל הוא יגיע שבוע לפני הגמר. אני גם אוהב אותו, אני חושב שדווקא מבין האנשים... הוא רואים שצריך לייצא כבר עכשיו, כי הוא רוצה לצאת לו גם חליצה. אוקיי, קלטתי. הוא רוצה לצאת לו גם חליצה. אבל רגע, שירצ'וק, מה את הולכת לעשות היום? לא היום, אלא אחרי האח הגדול. מה אני הולכת לעשות? אני הולכת לעשות... אני מתכננת לעצמי הרבה דברים, אני לא רוצה פשוט לפתוח את זה. כי אני... אוקיי, תשארי בקשר עם מישהו מהבית? אני אשאר עם בקשר, כן. עם הרוב, אבל לא עם כולם. לא עם יאיר. כן. זה מה שהיא אמרה גם כשיצא. אני לא רואה, אני לא מבינה אתכם, הדברים זה הכול. לא לקלל, לא לקלל, זה רק משחק. הכל טוב, הכל טוב. אנשים שמוכרים שזה בסך הכל תוכנית בידור, זה לא החיים האמיתיים ולא שום דבר, זה תוכנית בידור שבאה לבדקות. אני רוצה להגיד לכם משהו שוב. רגע, אנשים לוקחים את זה יותר, רגע דורין, רגע. אנשים לוקחים את זה יותר מדי ברצינות ונכנסים לזה, אתם שוכחים שהם דמויות בתוכנית בידור. אני רוצה להגיד משהו ליאיר ושיר. בהתחלה שיוצאים מהאח הגדול, הכל אמוציונלי. לוקחים את האח הגדול איזה כמה חודשים לבחוץ, כאילו זה החיים עדיין באח הגדול. אבל אני מבטיחה לכם שעוד חודש, חודשיים, אתם מה זה תצחקו? ואתם תגידו איך עכשיו התווכחתם על בכלל הנושא הזה. מבטיחה לכם שיגיע רגע ואתם תגידו דורין איך צדקתי. על הוויכוח הזה שהיה לכם עכשיו, אתם תגידו על מה התווכחנו לך, כי זה כל כך פתטי, סליחה שאני אומרת לכם את זה, כן, אני פשוט מאוד ישירה. לא, אני... זה כל כך, כאילו סתם, כי זה היה ונגמר, וזה כולה משחק. אני חושב שאת צודקת מאוד. והדינמיקה בחוץ והדינמיקה בתוך האח הגדול היא שונה לגמרי, הכל משתנה, החיים משתנים, אנחנו בעולם אחר. נכון. אני חושב שאת צודקת לגמרי. יאיר, שואלים פה, מה עם יובל לוי? עם יובל לוי, אני חושב
שהיא בחורה מקסימה. אני אוהב אותה, ואנחנו בקשר דווקא יומיומי, אנחנו מדברים הרבה. וזהו, אנחנו גם מתראים. ולמה אתה בלי סיגריה? כי לא שמעתי אותם בחוץ. רגע, שנייה, אני אביא לי אותם. וזהו, זה מה שאני חושב על יובל לוי. יאיר, אני אשאל אותך משהו לדעת. מה את רוצה לשאול אותי? שיר לא שומע. אני אומרת שאני אשאל מה שהצופים רוצים לדעת, האם אתם בתחילת קשר זוגי? אני חושב ש... אלף כל היא צריכה להיות פה בתוך השיחה הזאת אם אני רוצה לענות על זה. אבל זה משהו שאני פחות יענה עליו כרגע. וכרגע אנחנו כקשר שאנחנו מדברים, ואנחנו מתראים. דרוריה, קנאי, תפסיק לקנא, בגלל שאתה לא איתנו פה, אתה אומר שאנחנו חופרים, כי היית רוצה להיות איתנו בלייב. איפה? נכון, דרור? גברת שיר שרפתי, את היית בכוכב הבא. נכון. מה הם שירים חדשים? שיר מקורי שלך. זה הזמן, עכשיו. אני יודעת, אני יודעת. וזה, אני לא רוצה יותר מדי לתת. אבל אני מאוד על זה. דווקא אני חייב להגיד לך מה שיפה בבית. היא לא שומעת אותך, תאיר. אמרתי שאני שמעתי אותך שרה בבית, ושרת ממש יפה, למרות שלא ידעתי שאת שרה. תודה. את האמת, אני גם חושבת... מה זה? שאלתי את שיר בבית, במשימה עם השירה. ידעו שהיית בכוכב הבא? ידעו. לא. כן. אני לא ידעתי. לך לא סיפרתי, כי לא היינו מצליחים לדבר. כן, כי כבר לא דיברנו. כן, אבל סיפרתי לכמה דקות. אז רגע, רגע. עכשיו את, גברת זמרת. אל תקראי לי. יש לנו כן. למה? היא זמרת? למה? היא נכנסת מזה. לא, את זמרת. ראינו בתוכנית, ואת זמרת. יש לי בשבילך מישהו לאולפן הקלטות, שאת רוצה להקליט כינור. פה בריבוע ליד. לנגן על כינור. אני לא יודע אם אני ברמה כזאת לנגן את השיר בכינור, אבל... אבל היא מוזמנת בקש. לא, ראיתי בסטורי. אז אם תצטרכי כינור לשירים, יש לנו פה כבר כנר. תדרים, מתי תבינו את זה? אז אם היא רוצה, אם היא רוצה בכיף... לא, דווקא שירה, תתפלי, דווקא את יכולה לסדר איתו יותר בחוץ מאשר בפנים, את יודעת את זה? כי מספיק שבן אדם אחד יוצא מהאח הגדול, הדינמיקה משתנה, לפעמים החבר הכי טוב שלך בתוך האח, הוא נהפך לאוהב הכי גדול שלך, לפעמים האוהב הכי גדול שלך, החבר הכי טוב שלך. אני ויאיר ישבנו בימים האחרונים, ויצא לנו לשבת כמה פעמים, ואנחנו לא מצליחים לנהל שיחה. לא מצליחים. למה, למה? אני רוצה לדעת למה. אני הייתי מייר שעדם ונהלתי שיחה חבל על הזמן. לא מצליחים, לא, זה כל פעם כאילו אנחנו חוזרים לדברים שקרו, וזה קשה. אני אגיד לך מה אני חושב. אני חושב שהיא צריכה הרבה פחות לתקוף אותי. אני מרגיש בשיח איתה שהיא המון... בהתקפה כלפיי. זה למה אני תוקפת. אז אני חושב שבכללי, כאילו, אני לא יודע איך את עם אנשים אחרים, אבל אני אישית מרגיש אישית איתי, שאת המון בסוג של התקפה, וזה גורם לי כבר לא לרצות להקשיב, ולהיות אדיש, כאילו, זה עושה טאקל בשיחה. אבל יכול להיות שעם הזמן נסתדר יותר. מהמערכות היחסים הכי טובות התחילו תמיד במריזה. לא, כפרה, אני לא מסתדרת עם מזל. רגע, מי את לא מסתדרת? עם מזל דגים אני לא מסתדרת בכלל. דווקא מזל דגים מסתדרים הם כולם הכי שקטים. הם בפינה שלהם. אנחנו חברותיים רצח. חברותיים מאוד.
רגע, אני מזל. אני הקרב, זה המזל הכי קשה לאישה שיש בעולם. הקרב לא מסתדר עם אף אחד, נשמה. יואו, אמרת, אמרת כל עכשיו, נשמה, זה לא הדגים, זה הקרב הבעיה. תודה, דורין, תודה. הקרב הם ככה. את יודעת? סליחה שאני אומרת את זה, אבל הקרב בנות? וואי, וואי. וואי, מישהו נופל. אני מרחמת על הגבר. מה טוב אצל הקרב? שהם אוהבים צדק, והם אוהבים אנשים שהם אמיתיים איתם. נקמניות, הקרביות נקמניות. הן נקמניות ומקשניות. אני אגיד לך את האמת, דורין. סליחה שאתה אומרת לך, אני לא יודעת מה, אתם אוהבים רק את עצמם. דורין, תקשיבי טוב, בבית הזה היו, לא יודע, 5-7 בנות, רק הקרב. יונה, חוי, כמה קרביות יש בבית? וואי, את לא מבינה, סתיו הקרב, ליאל הקרב, מה, ליאל הקרב? מי עוד היה שם הקרב? סתיו הקרב, כן. נגר, נגר הוא גם הקרב, אבל בגבר זה יותר סבבה. וואי, כמה הקרבים. כן, זה היה קשוע. אני צריך קצת פחות אינטראקציה עם הקרבים אחרי שעברתי את הבית הזה. דגים זה שקט. דגים, אבל... מה צריך בדעה שלה? דגים, אני יודעת... דגים זה אנשים חברותיים, קולים, סבבה, כלילים. ולכל בן אדם יש את הפלוסים ויש את המינוסים. לא צריך תמיד ללכת, יש לך המון. היא לא אומרת שכן. אבל כמו שיש, גם בך יש. לגמרי. תראו, כל היופי באח הגדול. רגע, אנחנו נפרדים עכשיו משיר. תודה כפר עליי. ביי. תודה עליי. ותריבים, יאיר. אני אוהבת את הריבים שלך עם יאיר, זה מעניין. ברור. ביי. ביי, שירוש. יאיר שירוש. אה. אתה רוצה לספר לנו איך הולך להיות הגמר שלך, איך חליפת הגמר שלך? וואי, את האמת, אני לא יודע מה היא מסכימה לי לספר, אבל זה החליפה הכי יפה שלבשתי בחיים שלי. למה? אתה יכול לספר נשמה, עשיתי לך חליפה בעצם. אני ראיתי את החליפה. תקשיבי, קימה, אני רוצה לספר משהו. תשאלי את יאיר, עוד לפני שהוא בא אליי, כבר הצבתי לו חליפה למידות שלו, בלי לראות את המידות שלו, ואפילו לא שאלתי אותך, נכון? כלום. לא שאלתי אותו מה המידות שלו, רק מלהסתכל עליו בטלוויזיה. ולראות אותו, ישר לדעתי מה המידה שלו, הכנתי לו את הג'קט, אמרתי לו, זה החליפה שלך. ישב עליו, כאילו נתפר עליו באותו רגע, כמו כפפה. בדרך כלל כשאני קונה חליפה, זה כמה פעמים מדידות ותפירות ובלגן לעניינים, אני אומר לך, לבשתי את זה, בול. כאילו בול, הג'קט, המכנס, בול. דרך אחד, שלחתי לקים תמונה. אה, כן? וידאו. כי אמא היחידה שקיבלה. נו, מה את אומרת? כן, ראיתי את החליפה. ומה את חושבת? מה את חושבת? אני לא יכולה להגיד דעתי, כי אני משוחדת. אה, אוקיי, סבבה. את האמת, אהבתי את הקטע בטיקט. אני קיבלתי השבוע חבילה, מערה של שמפו מרכך ומסכה יבשה, אבל אני אדבר על זה בלייב הבא. כי צריכים לשלוח לי את כל הפרטים, כי שכחתי. מודה, שכחתי. אני פשוט משתמשת בזה כבר שנתיים, ויש, מי שלא מכיר אותי, אני סובלת מפסוריאזיס. וזה שמפו ללא מלחים, וזה עושה לי את הקרקפת נורא רכה ועדינה. אז אנחנו נדבר על זה. עכשיו אנחנו נמשיך במריבות שלנו. אז הקיצר, למה שלא תיקח את הקיבר ותנגן לך משהו? עכשיו? כן? לא, הוא... עכשיו אני... נשמע את בן אדם משוגן. אתה רואה אותי, כמו שאתה רואה אותי, אני אראית לך בן אדם שפוי. אז אנחנו... אני אעשה את זה בלייב הבא, כי הוא עכשיו לא מכוון, אני צריך לכוון אותו, וזה לוקח זמן. לא, נראה לי שהוא במוד לזה בכלל, נכון? לא, לא עניין של מוד, הוא לא מכוון. הכינור לכוון אותו, זה לוקח זמן, זה לא להתארגן. שואלים אותך, מה אתה חושב על הקרב בין סתיו לליאל? אז מה ש... אני חושב, ואמרתי את זה הרבה פעמים, בעיניי ליאל, אם הוא היה מגיע בלי אסטרטגיה ובלי מטרה מסוימת של לנסות להכחיד את סתיו, הוא היה דייר מאוד מעניין ומאוד כיפי, הוא באמת בן אדם מצחיק. אבל עצם זה שהוא נכנס
ככרטיס כניסה ללהשמיד את סתיו, זה מוריד המון מהערך שלו בבית, ככה אני רואה את זה. אתה חושב שאת כל המריבות הוא עושה בכוונה, או שזה אמיתי? יש עניין של כבר לחיות את האותנטיות של הבית, אבל במוח של האסטרטגיה היא הייתה להיות טאקל לסתיו. וכשאתה רואה את זה, זה כבר מאבד סוג של אותנטיות, כי הריבים הם לא נפסקים, הם על כלום, והם בהרגשה של לתפוס מצלמה, כן. אז כאילו, זה לא אותנטי לגמרי לחלוטין, בעיניי. זה בא לי להיות קצת חצופה, כמו שאמרתם, אני בן אדם לא נורמלי, אני בן אדם משוגע, אנחנו ננסה לפרוץ ל... רגע. לפרוץ למה קורה עכשיו, לפני השידור, בנווה אילן, אם יענו לנו. בוא נראה. יש היום עדכה, מי את חושבת הולך? אני? כולם. אני הבנתי שעכשיו הקרב הוא יהיה בין... סליחה, קים, את יכולה לתת את דעתך, את יכולה לתת את דעתך בתור צפה. אבל את האמת, לא מעניין אותי מי ילך. מעניין אותי מה יהיה. מה הם יעשו, מה הם ישדרו, מה... כי אנחנו רואים ערוץ 26, אוקיי, אני רואה ערוץ 26, אז אני יודעת מה ישדרו היום בתוכנית. ולפי זה, על מי שהם ייתנו יותר דגש, אז הוא כנראה הולך. אני חושב שליאל יקבל דגש, וגם הריב בין אברהם לספיר לסניר יקבל דגש. אבל מבחינת מי שיעוף היום, אני הבנתי שהקרב הוא בין עדן לליאל. לליאל? זה מה ש... הבנתי, שהקרב הוא בין עדן לליאל. תקשיבי, יש מצב, בואי, נשאר 10. אני חושבת שמי שיגיע לגמר זה סתיו, ינקי, ספיר, אברהם יש לו סיכוי טוב, ומי עוד יש שם? וסניר, יש לו גם מקום. את לא חושבת שנגר יצליח להגיע, כי בעיניי הוא תפס סוג של דמות דווקא מאוד מרכזית בבית. בטח מהחדשים. מאוד. כן, יכול להיות שיהיה הפתעה, כן. אני חושב שהוא... לפעמים יש הפתעה והדרך 50 מגיע, כן. זה נורא תלוי בפרקים האחרונים עכשיו, עם כמה ישדרו אותו, כמה יציגו אותו, איך יציגו אותו, איך יערכו אותו. כן. זה מאוד מורכב. כן, אבל אם נגיד הייתי בתור צופה, ולא בתור מישהו שגר שם ויודע את הדברים מבפנים, אבל בתור צופה אני חושב שכאילו הוא יותר מעניין מאברהם, הוא יותר מעניין מסניר, מספיר. הוא דמות מאוד מעניינת בבית, מבחינת כל מה שהוא הכניס עד עכשיו. כן, בוא נגיד שאם הוא מגיע מההתחלה, מהרגע הראשון, הוא היה יכול להגיע למקומות הראשונים גם. כן, חד משמעית, חד משמעית. עכשיו אני מצמצת פתאום. מה זה? אני פתאום מסתכלת כמה אני ממצמצת עם העיניים. תראה למה מסתכלת, אתה מבין איזה קים זאת? אתה מבין מה זה קים? איזה דברים עולים לה בראש? כן, תגידי רגע, מה מצטייר מבחינת ינקי? יש לי דומה שלא מחכים עכשיו, אבל כרגע בלכה אני רואה את עצמי, אז אני ממצמצת יותר מדי. אני יותר חושבת על איך יאיר בלי החולצה. אוקיי, אפשר לעשות זום בלי חולצה. אתה יודע שאמרתי לה על החליפה, מה היא אמרה לי? אני יכולה להגיד מה אמרת לי? נו. אני אוהבת לראות דברים בלי הבגדים, בלי החליפות. זאת אומרת, דורין. אני מבינה שאותך מעניין החליפה, אבל אותי מעניין מי ששם את החליפה, מה את לא מבינה? ברור. יואו, כל מי עשה לי את זה. איך על אורי כהן ישבה החליפה? איך מה? אורי כהן חתיך רצח, איך ישבה עליו החליפה? אורי כהן גם, תקשיב. תראה, אני אגיד לך את האמת, את יודע מה כל איפי בחליפות שאני עושה? שלכל אחד אני מסתכלת על האישיות, על הגובה, על המבנה גוף, על המראה החיצוני, ואני יודעת להתאים לו בול את הלוק הנכון בשבילו. כן. הבנת? כאילו יש לכם שתי סגנונות שונים לגמרי, אבל כל אחד הצגה של החיים. וואי, אתה מבין מה אני אומרת? תודה, תודה. כן, הבנתי מה את אומרת. כן, אורי כהן סגנון אחר לגמרי. כן. אורי כהן מקסים, שתדעו, חבל על הזמן. אחלה בן אדם, שתני לך, זה אחד האנשים שהכי אהב פה בבית. חבל שלא יראו אותו יותר בפרקים, באמת, אני הכרתי אותו גם בפן האישי. והוא גבר ממש איכותי, ממש ממש איכותי. ומבאס את האנשים האיכותיים מראים פחות בפרקים. את מבינה? יותר מראים את הצהוב, את המריבות, ופחות מראים את השיחות עומק. אבל אני אגיד לך את האמת, זה גם מה שדיברתי איתך, שהייתי אצלך. אני חושב שהריבים בעונה הזאת,
הם כל כך, הריב עצמו כל כך לא מעניין, כי הם באמת על כלום ושום דבר, זאת אומרת, הריבים באמת על כלום. אז כאילו, חבל, אני חושב שנגיד אורית כהן, למשל, שמעתי שלא הראו אותו כל כך הרבה מאז שניקול הלכה, אני התבאסתי גם בשבילו, כי הוא בין האנשים הכי חוטים שהכרתי בחיים. והוא כן היה מאוד דומיננטי בבית. עד מאוד. בהמון דברים. וינקי, מה הוא אומר? שבתוך הבית הוא היה מאוד דומיננטי. מאוד. זה לא שעכשיו הוא אומר, הוא היה משעמם. ומבאס שלא יראו את זה. את מבינה כאילו מה זה? זה באמת נכון משהו שבתוך הבית? זה גם היה בעונה שלי, זה בכל עונה ככה, אבל אתה יודע שיש אנשים דומיננטיים בתוך הבית, אבל לא מראים אותם בפרקים, כי מתמקדים על 2-3 ומתבייתים עליהם. אז הוא באמת הפסד, כי אני יכול להגיד לך בתוך הבית מהחוויה האישית של הבן אדם, הוא סוג של היה המנהיג של הבית. כאילו, בא אלך רוח, באמזון, בטאבלט, בהמון נקודות. אז אני ממש הייתי בשוק ששמעתי שלא יראו אותו. לא, לא, לא יראו בכלל כמעט. איזה קטע, זה הזוי. מטבח בלי חולצה. את יודעת שאני והוא היינו מבשלים קבוע ביחד בלי חולצה. איך לא של... הראו את זה, קים? בראש שלי אמרתי... קים, איך פספסת את זה, קים? איך פספסת את זה? ראית את זה ב-23. ראיתי את זה ב-26. אז ראית את זה ב-26? קים, אני מעשנת את הכל. לא. לא ראית את זה ב-26? לא. תמיד היינו... אותך ראיתי רק עובר ב-by the way. איזה קטע. חבל, כי היינו עושים ארוחות כל יום. בלי חולצה, היינו קוצצים סלטים, מכינים אוכל דרך אגב. אחד השפים הטובים שראיתי זה אורי כהן. רגע, רגע, אני חייבת לשאול אותך שאלה. נו. אתם יודעים, אני... כאילו השאלה, אני רוצה, אתם ראיתם את זה או שרק אנחנו ראינו את זה? ש? אתם ראיתם את זה שאתי מערבבת את הדברים עם הציפורניים שלה, או שאת האמת לא ראיתם את זה? אני, את האמת, לא ראיתי שהיא מערבבת עם הציפורניים, אבל כן ראיתי אותה מכינה הרבה עוגות. אז היא הרבה פעמים משתמשת בציפורניים שלה כטכניקות מסוימות, אבל את הערבוב עם הביצים שעשו לה בישראל בידור לא ראיתי. אני אישית לא. יו, יו, יאללה, יו, זה היה מזעזע! יו, זה היה דוחה! את יודעת מה מעניין אותי? מה שמעניין אותי? מה שמעניין אותי? איך היא נוגעת בטלפון. איך היא מצליחה לטפל טלפון עם ציפורניים. עזוב, אני אשאל אותך דברים אחרים, אבל לא לשידור. אוקיי. עם הקריאות של האקטר, נראה לי. אבל תקשיבו, הייתי אחת הדיירות המקסימות שהיו עבר באח הגדול. וואו. באמת, עבר בכל תולדות האח הגדול. את יודעת, אני חושבת שלא שידרו לכם את זה, אבל היא הנחילה בתוך הבית כל כך הרבה דברים יפים. למשל, לפני שהיינו הולכים לישון בכיבוי אורות, היא הייתה מקבצת את כולם, ועושה שמע ישראל עם כולם ביחד. כן, לפעמים היא הייתה עושה לנו שיעור תורה, הייתה לוקחת את התנ"ך, מושיבה את כולנו, ומעבירה לנו שיעור תורה. אני בכללי... לא ראינו את זה בכלל. וזה היה מדהים, כי זה היה באמת חיבור של כל הבית. כל לילה. כאילו, כמעט את כולה. אני ישנה ב-11 בלילה גג, 10:30 גג. אני ישנה... הייתי קמה בכל יום ב-6 בבוקר, מריצה אחורה מה היה בלילה, והייתי מתעדכנת. אז נגיד, אני יכול להגיד לך שבכללי גם הייתי, אני אישית הייתי קם יחסית רוב הפעמים מוקדם יותר מרוב הדיירים, והיא גם יחסית קמה מוקדם יותר, הייתי יושב איתה כל בוקר לקפה סיגריה, ובתוך המוח שלי אמרתי לעצמי, איזה זכות יש לי לשבת עם הבן אדם הזה, גם בשביל לצאת בתוך הבית וגם על סיפורים שלה לחיים עצמם, וואו, באמת זכיתי להכיר בן אדם מדהים. אבל את מבינה, אתם מבינים שהדברים האלה שלא מראים אותם, אם הם מראים אותם, זה עוזר לה להתקדם קדימה, את מבינה? שאנשים מבינים שהדברים הערכיים האלה, זה נגיע ברגל של הבן אדם. דיברתי, לא יראו את זה בערוץ 13, אבל יראו את זה כל ערב, כל לילה. לא משנה, אבל צריך להבין משהו, הדברים האלה, שאת לא מראה רק מריבות, ואת מראה דברים אחרים כמו ערכיים, כמו שאומר על איתי, שעושה שיעור תורה, מספיק שיראו דקה אחת בפרק. זה גם לגעת לרגע של בן אדם, זה לא רק מריבות והתאהבויות ודברים כאלה, זה דברים שזה מעבר. אני מאוד התבאסתי מזה, אני יכול להגיד לך שהיה גם, עשינו את צום תשעה באב, אז אני אישית שמתי וגם ינקי, ואז עשינו, קיבצנו כמה בתוך הסלון, ועשינו שיעור תורה, ודיברנו על אחדות של עם ישראל, שגם בבית הזה, כמה שיותר לאחד, וכאילו זה דברים שאני חושב שאם היום מציגים אותם זה מסר מאוד טוב. והבנתי שלא הראו שום דבר מזה.
יאיר, אתה שומר שבת? כן. כבוד. תודה, תודה. מה זה? בגלל זה עלית באיחור, אני. נכון. כל הכל, אתה לא נראה אחת ששומר שבת, סתם שתדע. כן, תמיד אומרים לי את זה. כן. לא, אני עם ערכים מאוד מסורתיים, ואת האמת שגם את זה הצגתי בבית, אבל לא הראו את זה. אני גם דאגתי לעשות מהאנשים שהיו קרובים אליי גם, הייתי עושה להם את התורה, ומדבר איתם על יהדות, על ציונות, דברים כאלו, אבל כנראה זה... מה זה שלא הראו את זה? כן, לא נורא. אבל יצאת די מאוד ייחודי בעיניי. וזה הכי חשוב, טוב, שם טוב משמן טוב, תזכור את זה תמיד. כן, זה התגובות שאני מקבל, אבל... אני אגיד לך מה, זה התגובות שאני מקבל, אבל ההתבאסות שלי זה בתור דייר שנכנס בכניסה שנייה, את בטח מכירה את הלך רוח של הבית, להצליח להתחבר לכולם זה מאוד קשה. נכון. ואישית בהדחה שלי, העמידה אותי רק בחורה אחת כזאת, שי, שקיבלה כוח כפול. ונפשית, מה שי? שי קיבלה כוח כפול בהדחה שלי, והיא הבן אדם היחידי שהעמיד אותי להדחה. אז עשיתי עבודה מאוד קשה להתחבר לאנשים, זאת אומרת, את יודעת איך הבית הזה. הצלחתי להתחבר גם לוותיקים וגם לחדשים. ולדעת אחרי זה שהציגו עליי רק איזה קטע ברומנים שקרו שם, זה מטעס, כי לא הראו את כל התוכן האמיתי, והערך האמיתי התחברתי שם לאנשים, כל השיחות האלו. אז זה כן מבאס בקטע הזה. כן, אבל איך משהו, וככה זה אח גדול, אין מה לעשות. זה אח הגדול, זה... כן, אתה חותם על זה לפני. אנחנו לא יודעים איך נצא ומה יצא, וכל הדברים האלה, ואם אנחנו מאמינים בבורא עולם את הפרה, אנחנו יודעים שזה הכל גם ממנו. אח גדול, היית נכנס? מה זה, עוד פעם? אם היו מציעים לך להיכנס שוב לאח הגדול, היית נכנס? אם היו מציעים לי, הייתי נכנס רק אם זה בכניסה ראשונה. ובטח אחרי... מה שאני יודע היום. זאת אומרת, אני הגעתי מאוד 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 תמים לחוויה הזאת, כאילו בצורה מאוד תמימה אותנטית. לא הבנתי לאן אני נכנס, ורק אחרי כמה ימים שהבנתי מה האסטרטגיות שם של אנשים והדברים האלו, אז זה פתאום חיבר אותי לאיזה מקום הגעתי. זה לא הבנתי לפני. ואני מאוד חשב... מזועס מהתוצאה שהייתה עכשיו? מה זה? מזועס מהתוצאה שעכשיו? אני מבועס, אני מבועס להגיע לשם, זה לא קל, אתה עובר המון תהליכים נפשיים עד שמביאים אותך לשם, וגם שם אתה עובר תהליך נפשי מאוד שקל, ולהתמודד שם, לא לשנות את עצמך, וכן עדיין נשאר אותי, למרות שאתה יודע שהאביב על המלפפון בין מתחלם, הרי מי, כל אחד, כן, זה לא בעיה לרופא, להתחיל להגיב על כל דבר, זה כל אחד יכול לעשות. אבל כן לשתות בעצמך, ולנסות עדיין לדבר בנוח ובשיח קבוע, וכן לסדר את הדברים בצורה שיותר נעימה ואותנטית במצלמה, זה קושי מאוד גדול. אז לעשות את זה ועדיין לראות שזה לא הוצג, מבאס, כן. כאילו התוצאה, כן, אבל כמו ש... זאת אומרת, הכל לטובה, זה מה שהיה צריך לקרות, ובסדר? בואו ננסה עוד פעם לקרוץ לשידור. איך זה נשמע ל... אולי נעלה מיכה פה? תעלי אותו. רגע, פעם אחרונה אני מנסה, אם לא יענו לנו, סלם, פאטוץ'. בואו נעמוד אקדמיה, לראות אם באמת יעלו, לא יעלו. מה זה לפרוץ לשידור? יש מישהו שעכשיו בתוך בית האח הגדול, בתוך נביאה, שיש את השידור היום. הבנתי. אז הוא כבר שם, אנחנו רוצים לראות מה קורה שם. יאללה. בטח הם ממש בלחץ עכשיו בבית. אני צריך גלגל לי, יאללה. פשוט יש פה מסיבה מתחת לבית שלי, אז אני פחות שומע אותם טוב שם. אני הייתי זורקת עליהם ביצים ושקיות מים. דורין, אני הייתי מצטרפת למסיבה.
כן, זה מה שחשבתי עליו גם. כן? לא, אני אומר, 11 עושים לי רעש, אני זורקת ביצים, מים ומזמינה משטרות. איזה רעה, את רעה. מפרים לי לישון. מה? מפרים לי לישון, אני לא אוהבת שמפרים לי לישון. כי אז אני בבוקר קמה עם כאב ראש. תגיד, יאיר, איפה אתה גר? במלון דירות ברצליה. איפה? במלון מה? מלון דירות ברצליה. טוב, אל תגיד את השום כפות כבר, שכל הבנות לא ירוצו לך עכשיו. הצלחנו לדוג אותו. מה זה? הצלחנו לדוג אותו. כן. רק שיעלה. אתם צריכים לבוא לראותם. נעשה לייב פעם הבאה פה. לא, דיברתי, הצלחנו... איפה מיכה? אני מנסה להעלות את מיכה. בואו, אני רוצה להגיד שבוע טוב לכולם. לא אמרנו שבוע טוב, שבוע מבורך, חורות טובות. זה חודש של סליחות והרחמים. זה חודש לעשות חשבון נפש. שבעזרת השם נזכה לאהבת חינם, אמן. איפה מיכה? דורין, עד לפני כמה שנים היית בך? 10 שנים. בדיוק 10 שנים. עד מרגישה שאתם... דרך אגב, בדיוק ב-15 לאוגוסט, רגע, ב-15 או ב-20, יצאתי מבית האח הגדול. נכנסתי, הייתי 101 יום. ואת מרגישה שיש העונות שעכשיו לעומת שאת היה? הגזמת, מה זה עולם אחר, אין מה להשוות בכלל. במה, עולם וואי. אחר, ברור, בעונה שלי הכל היה אותנטי, אמיתי. נכנסנו באמת בידיעה שאנחנו לא יודעים מה הולך לקרות, לא כמו היום מכינים סוכנים ומנהלים, okay. ואינסטגרמים ועוקבים וטיק טוק, והכל היה כאילו הכי אמיתי בעולם. בטח היה יותר כיף. שמע, אני עשיתי חיים, ראו את זה עליי, אם משלחת את העונה שלי ראה שאני הייתי נהניתי, צחקתי. Okay. אני ידעתי לאן אני נכנסת ולאן אני יוצאת. כן, היום זה שונה. היום זה... זה אותנטי. ממש לא הרגשתי... אני נהניתי ממש מהחוויה. אז אני ממש לא הרגשתי שום חוויה אותנטית. באיזו שלב ממש הרגשתי שכל אחד יש שם אסטרטגיה מאוד ברורה. אין אותנטיות. היום בעונות של האח הגדול אין אותנטיות. זה הכל משחק. כן. כולם משחקנים. אחד אחד. הם באים מוכנים מהבית כבר. מה? באים מוכנים מהבית. בהם מוכנים, יש תוכנית מוכנה. אני לא באתי לריב עם ההוא ואני אעשה עם ההוא, וזה אחרת, זה שונה. את מבינה, תדמייני לך את זה בתוך בית, את רואה שאין ציוד. תקשיב, יאיר, אני לא הייתי מסתדרת בבית עם כל כך הרבה עקרבים, נשמה, אין לי חברה, לא יש לי חברה אחת עקרבית, אבל היא לא עקרבית. וואו, וואו. היא ממש ממש לא עקרבית. אתה אומר שגם זאת, וגם ההוא, וגם ההיא, וגם ההיא, וזה, זה. איזה כך. איזה קשים, אצל גבר זה עוד סבבה, כי גם הקרב אז סבבה, אבל כל השאר הבנות, וואו, וואו, וואו. רגע, רגע, אמרת סתיו הקרב, שיר סתיו, ומי את הקרב? סתיו הקרב, שיר, ליאל, אגר, והיו עוד שניים, יותר מי הם בדיוק, או שתי בנות, בתוך הקרב, זה היה 7 הקרבים. וואו. איך השחררנו את הקרבים, רצו לרצוח אותי עכשיו. תראה, אני מזל תאומים, זה מזל גם בעייתי, כן? זה אנשים משוגעים, קצת מצבי רוח על איסטור. מזל תאומים. למה? גם אני מזל תאומים, אני בכלל לא בעייתית כמעט. מי? אני? מה, את מזל תאומים? ברור, עוד נולדתי ב4/6, יחד עם בר רפאלי ואנג'לינה ג'ולי. עכשיו את מבינה, רגע, עכשיו את מבינה למה אנחנו מסתדרות? תקשיב, תאומים הכי מסתדר עם תאומים, זה אנשים תקשורתיים. אנחנו האנשים הכי קלים בעולם, אבל יש לנו מצבי רוח, אי אפשר לקחת לנו את זה. לא, זה סבבה. אין מה לעשות. והכי חשוב, הכי חשוב, אני אף פעם, אנחנו אף פעם לא לבד. אנחנו תאומים. אנחנו תאומים. תמיד יש איתנו מישהו. בגלל זה אני רבה עם עצמי. לפעמים אני רבה עם עצמי ומפסידה לעצמי, ואי כמו שאמרת את המערכת. שאני מתחילה בשווארמה ומסיימת בסלט. מאמינה לה, גם אני כזאת. דרך אגב, גם מיכה תאומים, את יודעת. נראה לך שאי אפשר לדעת שמיכל תאומים, שאנחנו כל שנה כבר ביום הולדת שלו, שמי שלא מגיע יש עליו איק. אהבתי אותו ממש. שכחת שהיינו
השנה ביום הולדת שלו בקומה 14 שהעברנו ביקורת על, אני העברתי ביקורת על כל מה שזז. ממש. רגע, את מעלה את מיכה או מה? ניסיתי, הוא לא עולה. כי הוא בלייב עכשיו. אחלה, תגיד, אחד המצחיקים. כאן. איך כן? מיכה סלמה, מיכה סלמה, נא לעלות. כן, ראיתי עם עצמו, ראיתי שקרה לי. הוא בלייב? כן, הוא בלייב. איזה חוצפן, הוא בוגד בנו, את קולטת? לא, הוא כועס שלא העלית אותו מההתחלה, חמודה. אז מה שמעת? טוב, יאללה, חברה שלי פה, היבשתי אותה, אמונה אמסלם, תראו אותה איזה חמודה היא. מה המצב? תגידי, אני אתארגן. למה את לא עושה שידוך בין יאיר ובין זאתי? אמונה? אמונה? שם יפה. אמונה? פעם שמעת בחורה שקוראים לה אמונה, איך ששמעתי את השם שלה, אמרתי לה, וואו, מה זה השם הזה? ממש, שם יפה. תראה איזה שם יש לה, אמונה, תחשוב מהמילה אמונה. וואו. זה הכל. טוב, הקיצוץ, בכל מקרה, אני אגיד לכם שבוע טוב. שבוע מבורך לכולם. שבוע מעולה. אני מתה עלייך. גם אני אוהבת אתכם. יאיר, כנר. אוהב אתכם. יאללה, אנחנו נדבר. ביי. ולכל הצופים, לכו תראו, האח הגדול עוד מעט. שבוע טוב. שבוע טוב.